נושא אחר שמאוד מעצבן אותי באופן אישי, זה כואב לי כל פעם מחדש, תופעה של חרמות ילדים. עדיין הדבר הזה שקבוצה של ילדים, או קבוצה קטנה של ילדים, יכולים להחרים מישהו או להתנכל לו. זה היה פעם ברמה של חרם כיתתי, או חרם של ילדים כשלא היו רשתות. היום בעידן הרשתות וקבוצות הוואטסאפ והכל, זה מקבל ממדים אחרים לגמרי. רלוונטי לימי בתי ספר, אבל רלוונטי גם לחופש הגדול שבא אלינו ולילדי ישראל לטובה. בוקר טוב לשייקה אלעמי, מייסד עמותת כנפי דרור. בוקר אור. זה כמו שאתה אומר, רלוונטי מאוד מאוד גם לחופש הגדול. אז כמה מילים על כנפי דרור, ואחרי זה תעזור לנו קצת במה אנחנו יכולים לעשות. כן, יכולים לעשות המון. כנפי דרור הקמנו בשמו של בנינו דרור, בנינו הרביעי, ילד חמוד, יפה תואר, חכם, רגיש מאוד, שבילדותו, נערותו, עבר ביישוב שבו התגוררנו, עבר חרם והדרה חברתית קשה. מה שמתבצע, גרמו לו למשבר קשה מאוד, משבר אישי קשה מאוד. הוא התאושש, עברנו מקום, משתלב סיים תיכון, עשה מקדם גם צבאי, עשה שירות צבאי, כולל מסלול קרבי בפלס"ר 7, התקבל לאקדמיה, סיים בהצטיינות מכינה, התחיל ללמוד כמו שצריך. אבל אנחנו נוהגים להשתמש בכנפי דרור בשירו המופלא של נועם חורב. כן. ילד שעבר חרם, הוא אף פעם לא מחלים. הוא רק לובש בגדים של מבוגר. ולצערנו הבנו שהמסלקת שנותרת בנפש היא כל כך קשה. וכשמשהו שב ונגע בה וחשף אותה, לא ברור בדיוק מה, אבל לצערנו אנחנו נפרדנו מדרור לפני 2 בעד מותו. והבנו שיש לנו בצער רב, שיש לנו שליחות בעניין הזה. השליחות היא להתמודד ולמגר את התופעה הנוראה הזאת שיוצר למשל הדרה. ועשינו תהליך מאוד משמעותי, והבנו שיש מה לעשות. בניגוד לדברים אחרים שנתפסים תופעות חברתיות קשות שנתפסות כתופעת טבע, זאת לא תופעת טבע, זו תופעה חברתית. זו מחלה חברתית, אבל עם מחלה אפשר להתמודד, עם תופעה חברתית קשה אפשר להתמודד. ופיתחנו בכנפי דרור, בעצם אנחנו פועלים בשני צירים מרכזיים. הם נכונים לשנת הלימודים כולה, הם נכונים גם בחופש הגדול. בגדול, כן, בבקשה. קודם כל מדובר בנורמה, קודם כל מדובר בתופעה חברתית שהיא נורמה. למה ילדים מחרימים אחד בשני? כי ילדים חושבים שמותר להם. כי מבחינתם זה לא שונה מהקנתה, כאילו מכה פה ושם. ילדים, והם חיים, יש רשתות, וזה אפשרי, וזה זמין, ומותר להם. הם לא מה שנקרא, הדבר המרכזי, או כאילו מרכזי של הפעילות שלנו בכנפי דרור, זה להתמודד עם שינוי נורמה. כמו שאני מניח ששנינו היינו ילדים, היה קמפיין גדול על פרקי הבר, עם כתפו ולא כתפו, היה רק לפני כמה שנים, שינו ארגונים חברתיים רבים בכל העולם, גם אצלנו בארץ, שינו את הנורמה ביחס לתופעת ההטרדה המינית, אותה כנ"ל גם פה. קהילה, חברה, ההורים, צריכים לקחת אחריות, ואנחנו פועלים באמצעות רשתות, באמצעות שגרירים שאנחנו מקימים ביישובים ובכל מיני אופנים, כדי להתמודד עם שינוי נורמה, כדי שילד יבין, ילדים יבינו שלא. יש קו בנפש, לא מחרימים, לא מדירים. הצד השני, זה להבין שיש ילדים שבאמת סובלים מזה קשות. ולכן גם יש מה לעשות. זאת אומרת, גם כאשר קורה חרם, מה שקורה בדרך כלל, שילד נותר לבדו. ההורה לא יכול להתערב כי הוא גם לא מעורב, וגם אם ההורה מנסה להתערב, אפילו מנסה להתערב מול הורים אחרים, זה נידון לכישלון. אם המורים בדרך כלל לא יודעים, וגם אם הם יודעים, סקר חדש שאני חושב, כאילו, יוצאים בימים אלו מארגון מצמיחים, למורים אין כלים. ההורים גם לא מאמינים, לא חושבים שיש למורים כלים בכלל להתערב בסוגיה הזאת. מורים מעידים על עצמם שהם חסרונים מול התופעה, מול מה שנקרא, מול התופעה, כי התופעה היא תופעה חברתית. זה לא עניין חינוכי בכיתה. זה עניין חינוכי, זה עניין חברתי. ולכן הכיוון השני זה לייצר מה שנקרא אפשרות להתערבות חכמה. מאחורי הקלעים, לערב קהילה, לערב גורמי קהילה, לא ההורים עצמם, אבל לערב גורמי קהילה, שבעבודה חכמה מאחורי הקלעים יכולים פשוט להכיר את זה. בסוף ילד צריך שילד שובל חרם, צריך שילדים אחרים יבואו, יתפקלו הדלת או בוואטסאפ, יגידו בואו נשחק. צריך שהוא יספר, שייקה, איך גורמים לילד באמת לצאת ולספר ולשתף את ההורים כדי שיוכלו להפעיל את גורמי הקהילה או להפעיל אתכם? אני חושב
קודם כל מה שנקרא, ברגע שילדים התחילו לראות שהנורמה משתנה, ושזה לא בסדר, שוב, כי גם הילדים הנפגעים עצמם, הם נפגעים קשות, אבל גם הם תופסים את זה כחלק מהנורמה. אז אם חלק מהנורמה, אז הם לא רוצים להנשים, הם גם לא רוצים להשאיר, כאילו גם הם לא מאמינים שיש למישהו יכול להיות פתרון. הילד שעובר תרם, לא יספר על ההורים, כי הוא לא רוצה להרג אותם, כי הוא לא רוצה להכאיב להם, או כי הוא לא מאמין שהם יכולים להתערם. הוא בקושי יספר על המורים, ויש פה מין מלכוד כזה שהילד נותר עם אחרים, שהאחרים נותרים אותו, מה שקשור, לוקה, שהסיפור הזה, החוויה הזאת נמשכת המון זמן, היא זו שמותירה צלקת. אז קודם כל, זה לחדש את האמון, שאפשר, שהמערכת מעורבת, אם ילדים יצאו לראות, אם מתחילים להתעסקים בבית הספר, שמה שקרה ועד ההורים, שמה שקרה, כאילו, יש קמפיינים בבית ספר כנגד, אז הם אומרים, וואלה, חשוב למערכת. הדבר השני שהכנסנו, ואנחנו, זה הולך ומתרחב, ואנחנו יצרנו בקמפיין דרום מוקד פניות. יש פה קטניות. יפה. שבו כל ילד שנפגע יכול להרים טלפון. יש שם מתנדבים שמה שנקרא כאילו הוכשרו לכך, ויודעים לתת מענה, ובמידת הצורך יודעים להפעיל דרך הצוות, ודרך הרשת המתנדבים שכבר יש לנו בכל הארץ, גם יודעים לייצר מנגנון של התערבות חכמה. יש לנו היום ברוך השם נציגים כמעט בכל הארץ. אנחנו יודעים לייצר את ההתערבות הזאת, לפנות לגורמי הקהילה, להפעיל אותם, לפנות מה שנקרא כאילו כל מקום עם הרשת שלו, ולייצר סוג של התערבות שיכול לפתור את זה. העניין הוא לא לבוא ולהגיד נו. העניין הוא, כמו שאמרנו, להכניס יד כזאת מה שנקרא בעצם חכמה מאחורי הקלעים, נמשכו בכלל מהחוטים, ובסוף שני ילדים דופקים על הדלת ואומרים, זה משחק. וזה מתמוסס. ויש באמת אפשרות להורים ליזום שיחות על זה עם הילדים, בין אם ילדים שבסוף יכולים להיות בצד של אלה שמחוללי החרם, הילדים הרעים במרכאות, או לא במרכאות, ואלה שהם הקורבן, ובעצם לדבר מראש על הדבר הזה, על התופעה הזאת, על כמה זה נורא. מאיפה הילדים שלנו יודעים שאסור לגנות? נכון, אנחנו ילדים לומדים בבית. שוב, תארינו יש מה שקרה, אבל נורמה, ברוב הבתים, נכון. הבתים מבהירים את זה, לא תגנוב, לא תרצח, לא דברים אחרים, נכון? אותו כנראה גם פה. חלק מהסיפור של שינוי נורמה, ברור שצריך לעבור דרך הבתים. חלק מהקמפיין, אנחנו מבקשים שבבתים, אנחנו עכשיו לקראת שנת הלימודים, כמובן תכף אני אומר משהו מילה על החופש, אבל אנחנו נצא שוב לקמפיין גדול, ואנחנו מבקשים שידברו על זה בכל ערב שבת, בבית. כן. כי זה קורה. ופה הילדים צריכים לשמוע מההורים. לא מחמים, לא משנה למה, הרי תמיד יש סיבה. ותמיד משפוק, אגב, גם לגנבים יש סיבה. אין לי כסף וכו', ויש לו, גם פה, הילד מעצבן, הילד כזה, תמיד יש סיבה. היום לא קורה סתם. כן. אם ילדים יבינו שלא, אם ילדים יבינו שיש חוקים, מה שאתה בעצם במובן הזה, כאילו שישמעו מההורים נורמה ברורה, אז גם הם ידעו שזה לא רע, תראה מה שקרה, לאט לאט נראה איך המספר המקרים בעניין הזה עולה פה פוחת, כי אנחנו מאמינים בנפש האדם. אני חושב שכאילו עם החברה והקהילה וההורים והמשפחה יודעים יותר נורמה, סביר להניח שרוב הילדים בשקע כאילו יצאו את אוזנה וטיבם לנורמה הזאת, ועם המקרים שלו, אנחנו מה שנדע להתערב ונדע להתמודד בהתערבות. לגבי החופש הגדול, באמת, מה אפשר לעשות בחופש הגדול? אפשר לתקוע קודם כל שבחופש הגדול אין לנו את הבקרה, אין לנו של בית הספר. גם המורים, גם אם לפעמים כתפה ידם, אבל לפחות משמשים איזה סוג של מישהו רואה את הילד, מישהו יכול לראות את הילד, מה שכאילו שקורה משהו. עכשיו זה לא קיים. בגדול, אני הייתי אומר להורים, שימו לב, תפתחו עיניים, תפתחו אוזניים, זה עליכם. יש כללים ברורים, שלטעמין מה שנכון להכיל אותם על כל האירועים, ונכון להכיל אותם גם על כל מה שקשור, נקרא לזה, באירועים חברתיים של החופש הגדול, רוצים ללכת לים, ללכת לסרט, לטיול, you name it, לא משנה, ללונה פארק. בסוף נניח, החוק המאוד פשוט, נקרא לזה 4 או כולם. בטח שאתה בוחר 3-4 חברים, זה בסדר, זה לגיטימי, אי אפשר מה שכן כולם, אנחנו לא מונים את הטבעותיות הטבעית שמה שקרה, זה חלק מהסיפור. או 4 ילדים, החברים הטובים שלך, אחלה, או אם קבוצה, זה כל הכיתה. זה משהו נורא פשוט, לייצר משהו נורא מצב, שבו מזמינים 90% מהכיתה, ואת 10 ילדים הדפוקים, או את הילד המוסחר, לא מזמינים. זה נכון לאירוע, זה נכון ליום הולדת ולדור מצווה, זה נכון לתקנה גם בקיץ, או 4, 5, בסדר, אני לא כאילו, לא כולם. אז באמת עם ההצעה הזאת נסיים את השיחה כל כך חשובה הזאת, ובכלל
אל תתלו את הכל בבית הספר, יש לנו המון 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 השפעה ואחריות בתוך הבית. יש פה לקהילה ולחברה ולהורים השפעה אדירה, לבית ספר יש רק תפקיד מסוים, הוא חלק, אנחנו נוהגים לומר בזמן נחתום, צריך כפר שלם כדי להתמודד עם אתגר אחר והדרה. שייקה עמי. ההורים והמשפחה, בית הספר, אפשר לתקן. זה הגוד ניוז. אפשר לתקן, אפשר לשנות. תודה על פועלכם. שייקה עמי מייסד עמותת כנפי דרור, כל כך חשוב. תודה רבה. תודה גדולה, ומוזמנים לפרטים נוספים אצלנו באתר, גם לגבי מוקד הפניות. תודה. תודה רבה.